השבוע בסדר חברתי. נורמליזציה ברמלה, ישראלים ופלסטינים במסע ומתן לכאורה. אנחנו והם לעולם לא נוכל להיות בגובה עיניים. תקיפות בעיר עבודה, אלימות על רקע נטייה מינית בתל אביב. פתאום בא איזה מישהו מהצד והביא לי איזה כפה כזאת לפנים. בגינת לוינסקי, סודניות ואריטריות מתארגנות להמשך המאבק. טו בשבט, נוטעים ומוחים. בוא נישב עכשיו יהודים כאן כדי שהבדואים לא יתיישבו במקומות האלה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. משחק החתול והעכבר של המנהיגים סביב שולחן הדיונים הפוליטי נראה חסר תוחלת מתמיד. אך יש המאמינים כי על הציבור לקחת חלק פעיל במפגשים שיובילו לניסוח הסכם פיוס בין העמים. מפגש כזה בין יומיים התקיים בשבוע חולף ברמלה ומזרח ירושלים. הצטרפתי לנסיעה לרמלה לקונגרס שלום בהובלה של אזרחים ישראלים ופלסטינים. בניגוד לפעמים הקודמות, הפעם נכנסתי בתיאום עם הצבא ובליווי משטרתי של הרשות הפלסטינית. המפגש ברמלה הוא המשך לסדרת מפגשים שבסופם ייחתם הסכם שלום בין האזרחים הישראלים לנתינים הפלסטינים. אני ימני, קשה לי להאמין שיגיעו למשהו. אני נמצא פה שלפחות אני על הכורסאות בסלון של יום שישי, אני יכול להגיד שגם אני ניסיתי. אני שירתי בצבא, בגבעתי, בתור לוחם, בתור ישראלים שרוצים לסיים את הכיבוש, רוצים לחתור למקום של הסכם. חשוב לבוא מאיזשהו מקום גם שאנחנו מבינים שהבעיה היא כאן לא בזה שהיא בסיטואציה. בסיטואציה שייכת לכולנו ושרוצים לפתור אותה ביחד, ולא במי אשם או לא אשם, שיח שהוא לא נגמר. אנחנו והם לעולם לא נוכל להיות בגובה עיניים, לא בגלל שנאה ולא בגלל חישובים אחרים. באופן טבעי אנחנו יותר גדולים, אנחנו יותר חזקים, ואי אפשר לבוא למסע ומתן ולהתחזות שאנחנו שווים. השפה שמשתמשים בה כדי לתאר למה יש סכסוך והשפה שמשתמשים בה איך לפתור את הסכסוך, אין לה שום קשר לסכסוך. זה בעיה. זאת אומרת, שאתה מדבר על משהו במונחים שאין להם קשר למה שקורה, לא פלא שלא קורה כלום. אפילו אנשים טובים, אם הם משתמשים בשפה הלא נכונה, הם יותר מזיקים מאשר מועילים. אני לא קורא זה להפרדה אתנית. למה הפרדה אתנית? הם היו פה כמונו, אנחנו נהיה מצב שאנחנו הרבה יותר מתקדמים מהם. הם רוצים היום מדינה, אין לנו שום בעיה. אני רוצה שתי מדינות לשני עמים, ואני רוצה, כמו שאוזיאל אומר, אני רוצה שאהבה תשרור. לא שאני מאמין בזה, אבל זה מה שיהיה. גילים שלנו, אנחנו צריכים לחפש אהבה. וזה עבד. וזה עבד. הם הבינו והם רוצים לאהוב. בעוד שבאולם המפואר לא הסכימו לדבר על העוול ההיסטורי וחוסר השוויון, בחוץ התארגנה הפגנת זעם נגד הכנס, בטענה שמדובר בנורמליזציה. פעילות שמתעלמת מאי השוויון, מצג שוו מזיק של דו קיום ונורמליות, שמסתיר מציאות של הפרדה אתנית. رسالتنا بدناش اي مفاوضات مع الاسرائيليه مع السلامه لما شبابنا بتستشهد وشبابنا في السجون بدناش اسرائيليه في مناطقنا لما كل قيادتنا مش قادره تحاكم في قضيه استشهاد اخوي الشهيد رشدي وجايبين الاسرائيليه من هون حقي انه كل الاسرائيليه تطلع من هون الشوترين منعوا من ايتونين فلسطينيين ليكنس ولسكر الايروه لانه نتنوا لصد وليكنس مش شرط مشكلة معك انت بس المشكلة انه يكون في صحافة اسرائيلية بتعمل في رام الله او بتعمل في المدن الفلسطينية في حين انه الصحافة الفلسطينية ممنوعة من العمل في القدس وفي المناطق المحتلة عام 48
ما بفرق بين الصحفي والمتظاهر او المواطن الفلسطيني العادي، كله في دائره الاستهداف. انا ذات نفسي تعرضت للاصابه مرة من المرات في أثناء المواجهات، والصحافة الفلسطينية غير محمية بالمرة من رصاص الاحتلال. الصحفيين الفلسطينيين برضو نرفض الكيل بمكيالين، نرفض أن الصحافة الإسرائيلية تعمل في الأراضي الفلسطينية براحتها بدون أي رقابة. أل بارتنر لمساء ومتان وبيوس، כשיד אחת נוסעת ונותנת והשנייה ממשיכה לאחוז ברובה. כשהמציאות היא הפרדה, פיוס יכול לצמוח רק מתוך מאבק משותף. בזמן שברמאללה התקיימו שיחות שלום, בחברון התקיים כנס בסיסמה, כן למאבק המשותף, לא לנורמליזציה. אין ספק שמאבק משותף להפסקת הכיבוש והדיכוי וחתירה לחופש ושוויון הם תנאים הכרחיים לפני כל דיבור על הסכם שלום. בימים האחרונים נחנכה בתל אביב אנדרטה לזכר ההומואים והלסביות, קורבנות הנאצים, והיה נדמה שבכך השלימה העיר את מיצובה כעיר הוורודה במזרח התיכון. אך מתברר שהמציאות לא כל כך וורודה. בסוף השבוע הותקפה קבוצה של בחורים הומואים בדרכם למועדון בדרום תל אביב. הם התחילו לצוק לנו הומואים, מזדיינים, הומואים, מכסה, תפוע לחם. ופתאום בא איזה מישהו מהצד והביא לי איזה כפה כזאת לפנים. כשנפלתי על הרצפה הגיעו עוד שלוש חברים שלו והתחילו לבעוט בי. מאותו יום אני לא מפסיק ללכת עם גז מדמיע. הם ראו אותנו הולכים מחובקים, החבר שלי חיבק אותי. אני קיבלתי מכות רצח. תל אביב כבר לא עיר כל כך ורודה? אני תמיד חשבתי שפה קצת יותר בטוח מכל מקום אחר, כי תל אביב היא יותר ליברלית. אירוע התקיפה האחרון מצטרף לתקיפתה של אישה טרנסג'נדרית, גם היא בדרום תל אביב, על ידי 11 לוחמי מג"ב בחופשה. זו לא התקרית הראשונה של תקיפת טרנסג'נדריות על ידי שוטרים בשנים האחרונות. מדובר פה במה שמוגדר על פי חוק העונשין פשע שנאה. המחוקק רואה את זה בחומרה רבה מאוד, התנהגות מעין זו, ואפילו קובע שעונשים כאלה אפילו יוכפלו בגלל החומרה שלהם. גם העובדה שמדובר בחבורה של אנשים שמתכנסת ביחד במטרה כזו. לדבריה של עורכת הדין לירן, טרנסג'נדריות חשופות להטרדות רבות, בעיקר בתחילת דרכן לשינוי מינן. מטבע הדברים, האנשים יותר מסתכלים, יותר בוחנים, יותר שואלים שאלות, לפעמים שאלות חודרניות, לפעמים לא מודעים לכך שזה שאלות חודרניות. ביום חמישי תתקיים בתל אביב הפגנה במחאה על עליית מקרי האלימות נגד חברי הקהילה, בתקווה שהאנדרטת המשולש הוורוד תהיה באמת האנדרטה האחרונה בעיר שמסמלת את פשעי השנאה. ולנושא אחר, מאבק מבקשי המקלט בשבועות האחרונים מושך אליו תשומת לב גם מצד אנשים במדינות אחרות. משלחת של האמנים מארצות הברית ביקרה את מבקשי המקלט בגינת לוינסקי בדרום תל אביב. I'm a black American, and so I wanted to see what my brothers and sisters were doing. We're here. We really felt like, how could we be here in proximity to what's happening to our African brothers and sisters, and not at least come and see and find out. And it's been heartbreaking as well. I mean, I've been brought to tears by what's happening here. You watching the game with me, you know Lil Trayvon was repping his hometown, D-Wade and LeBron, he had just came up. You know, we get a whitewashed media description of what's happening here. It's always biased towards the state of Israel. And so to come here and see and hear these stories, it's like, it's so much worse. I hope that whatever influence I have, I'm just trying to get the stories out. באותו היום התכנסו לראשונה אנשים מאריתריאה וסודן בגינת לוינסקי כדי לתכנן את המשך מאבקן, לא לפני שביקשו מכל הגברים להתרחק מהאזור. באספה נכחו מאות נשים שהחליטו לקיים הפגנה ראשונה מול ביתו של שר הפנים גדעון סער. לנוכח התמונות הללו, תמועה טענה כי מי שעומד מאחורי מחאת מבקשי המקלט אינם ארגוני זכויות האדם מישראל. מחר חל ט"ו בשבט, חג לאילנות ומסתבר שגם חג למחאות. פעילי מגמה ירוקה וסטודנטים מאוניברסיטת בן גוריון נטו השבוע עצים בבאר שבע במחאה על התוכנית הממשלתית להקמת 10 היישובים בנגב שעלותה מוערכת בכ-4.5 מיליארד שקלים. עוצרים את תוכנית 10 היישובים!
פשוט לבנות בתים לעשירים בלבד, להרוס את כל השטח הפתוח בערד, להרוס את הפיסות טבע האחרונות שיש לנו במדינה הזו. כל יחידת דיור ביישוב חדש עולה פי שלוש מיחידת דיור בעיר קיימת. יש עתודות של קרקע בערים הקיימות, תבנו את היחידות דיור האלה בערים הקיימות, תהפכו אותם לאטרקטיביות, לאוכלוסיות מהמרכז שאתם שואפים להביא. להשקיע בערים ולא בפרברים! להשקיע בערים ולא בפרברים! רואים שבעבר ההקמה של יישובים כגון מיתר ועומר ולהבים שהציעו איכות חיים ברמה גבוהה לא הביאו משפחות מהמרכז. ישראל היא אחת המדינות הצפופות בעולם המערבי ושיאנית עולם בהקמה של יישובים חדשים לאוכלוסייה. הפעילים התחפשו לדמויותיהן של שר השיכון וראשי הערים הגדולות בנגב. הם קראו לראש עיריית באר שבע רוביק דנילוביץ' להצטרף לשרים כמו יעל גרמן ולחתום על עצומה הקוראת להפנות את המשאבים לחיזוק ופיתוח התשתיות בערי הנגב הקיימות, ובראשן ערד, באר שבע, דימונה, כסייפה וחורה. אין ספק שהסיפור הזה מעבר לפגיעה סביבתית וחברתית הוא גם כמובן תחת כותרת לאומית של בוא ניישב עכשיו יהודים כאן כדי שהבדואים לא יתיישבו במקומות האלה. יש קשר בין פראוור לעשרת היישובים. מה שאנחנו אומרים זה שעשרת היישובים זה לא פתרון. הפתרון של עשרת היישובים הוא בא לנסות לתחום, אבל אז מה, אז תבנה עכשיו בכל רחבי הנגב כדי לתפוס אותו מפני הבדואים? יש פה בהחלט שימוש פוליטי בקרקע. באנו היום, נכנסנו פנימה לרוביק, אמרנו לו, רוביק, תחתום על העצומה, אל תהיה דאג. לא יכול להיות שדוחקים את באר שבע, נושא כל כך חשוב, נושא כל כך מהותי, ואתה, כמו דאג, מפחד להביע את העמדה שלך. ראש העיר שהיה בלשכתו בזמן ההפגנה ברחבת העירייה, נמנע מלהתראיין ואף סירב להיפגש עם המפגינים. אירוע נטיות נוסף יערך ביום חמישי בשכונת הקטמונים בירושלים, במחאה על מדיניות כלכלית מקטבת, ובכפר פלסטיני בגדה, במחאה על אירועי הטרור המכונים תג מחיר. פרטים על הצטרפות והסעות בדף הפייסבוק של רבנים למען זכויות האדם. עד כאן צד החברתי להפעם, טו בשבט טעים, ושימו לב מכאן באו התמרים שאתם קונים. נתראה במהדורה הבאה.